התורם החכם, האבירה אלביבי. מוכנים להרפתקה החדשה? בואו להכיר את עולם הצורות. טדה! מי שרוצה אביר להיות, צריך לבצע את משימת הצורות. הריבוע ממש תקוע. כי כשהצורות בצרות, מה עושים? קודם כל, חושבים. להתראות בעולם הצורות. יורם החכם, אביר הצורות. עכשיו ב-YES עם מי לגדול, חינם ב-YES ויודי. רק לילדי YES.